מעשים חזקים מדיבורים. כשזה נוגע לבן זוג רעיל, עד כמה וכמה. בפודקאסט הקודם דיברנו על כך שהפער בין מה שבני זוג רעילים אומרים למה שהם עושים גדול. אני עוד אגע בעניין הזה בפודקאסט אחר, אבל בואו נתמקד בעניין עצמו. טיפ טוב הוא לעשות רשימה של דברים שבן או בת הזוג עשו לנו, או לילדים שלנו, למי שיש לו, לחברים, בני משפחה וכו'. את העובדות היבשות, בין אם הייתה זו תגובה או לא, קריאת תגר, התגרות, מה שזה לא יהיה, מבלי להיכנס לוויכוח ולמלל שמאחורי המעשה. מעשים נטו, לעשות רשימה של המעשים נטו. למשל, אתן לכם דוגמה. אחד, במסעדת האיטלקייה בשוק הפשפשים, לפני כחודש, בזמן ויכוח, היא עשתה סצנה, צעקה, צרכה, האשימה, שפכה על היין, בלה בלה בלה, קמה ועזבה. לקחה את המכונית ונעלמה. נאלצתי לחזור הביתה במונית. לקח לי שבוע להפיס את האווירה בבית ולהחזיר קצת נורמליות לחיים המשותפים. שתיים, לפני שבועיים בעת ויכוח בסלון, שוב פעם, לא משנה על מה ולמה, היא לקחה את הנייד שלי ונמצא אותו על הקיר. אחר כך פנתה אל הכוננית והעיפה את כל הספרים לרצפה. צעקה קצת, צעקה קצת, בלה בלה בלה, האשימה והלכה. אותו לילה ישנו במיטות נפרדות. שלוש, לפני שבוע היא העיפה אותי מהבית בצעקות ודחיפות. האשימה, גדפה, זרקה עליי דברים. היא אמרה שזה נגמר, שזה נגמר. נאלצתי לישון במלון. יום למחרת היא שלחה וואטסאפ, איפה אתה? תחזור הביתה. גם לפני חצי שנה העיפה, ולפני שנה. ארבע. בוויכוח האחרון שלנו, ביום חמישי, היו חילופי צעקות והאשמות. צעקתי עליה חזרה, התפוצצתי עליה, קיללתי את עצמי, אותה והנה לעולם ואחותו. פניתי לכיוון היציאה כדי להירגע. היא עקפה אותי, תרקה את הדלת, נעלה אותה, והחביאה את המפתח והמשיכה לצעוק, לצרוח ולהאשים. אחרי 10 דקות של צעקות בכיוון אחד, עזבה לכיוון חדר השינה, כבר 3 ימים שאנחנו לא מדברים. טוב, הבנתם את הפרינציפ. עכשיו, אפילו אם תנסו לרענן את הזיכרון, וזה מה שמעניין בכל העניין הזה, יהיה לכם קשה להצביע על מה הוביל למה בוויכוח המילולי. בריב שלכם, קשה לכם להסיק מאיפה הוא התחיל ובכלל מאיפה הוא התחיל כל הריב הזה, מה היה המקור שלו. אבל המעשים הללו, המעשים שהם עשו לנו נצרבים חזק בתודעה, זה כן, והם גם פוגעים בצורה אנושה בערכה העצמית שלנו. האלם והבלבול שאנחנו חשים אחרי המעשים האלה הם כל כך חזקים, בגלל שאנחנו יודעים שהמעשים האלה חסרי פרופורציה לחלוטין, ולא מסתברים עם שום דבר אחר. אנחנו מנסים לדלות או לגלות איזה היגיון פנימי נסתר, אבל מה? אנחנו לא מוצאים שום כלום. מה כבר לעזאזל אמרתי או עשיתי שאני זוכה ליחס שכזה? זה פשוט לא מוסבר. אם ניפול למלל ולוויכוח ולהסבר המובט ומסית העובדות הזה של בן הזוג שלנו, זה פשוט ליפול בפח. כי לא נוכל לראות את הדברים כמו שהם. עכשיו, אנחנו עושים את הרשימה הזו למעשה בשבילנו, בשבילנו בלבד. לא כדי להתעמת עם בן הזוג הרעיל, כי זה רק יוביל להתנצחות אינסופית ולריבים מיותרים שיסיטו אותנו מהעובדות היבשות. מה גם שעלולים להיות לזה השלכות מסוכנות. כי בן הזוג יחשוב שאנחנו מתחשבנים איתו, עושים לו פנקסנות, מטילים בו דופי. בקיצור זה מסוכן, ראו עוזרתם. ההתעמתות הזו היא בעיקר עם עצמנו. אנחנו מתעמתים עם עצמנו כדי לבדוק את עצמנו בתוך הזוגיות הזו. זאת מעין ספירת מלאי רומנטית של מה שיש לנו ביד, אם תרצו.
ובעיקר מה שאמור להיות ואין, ומה עושים עם זה הלאה. כדי לקבל החלטות, כן? החלטות קשות ולא פשוטות. בעיקר אם יש ילדים באמצע, דירה, רכוש, משכנתה, עסק משותף. אנחנו בעיקר שמים מראה לעצמנו, כדי שנוכל לשאול את השאלות הנכונות לגבי עצמנו. למשל, מה אני עושה בזוגיות הזו, או בזוגיות כזו, מה זה אומר עליי, מה אני צריך לעשות, איך. בקיצור, לכתוב ולרענן את הזיכרון שלכם, ולכתוב וגם לתעד דברים חדשים. אני עוד אעלה פודקאסט נוסף לגבי תיעוד ואיך לתעד נכון, ואם אתם זוכרים תאריכים יותר טוב, כמה שיותר פרטים יותר טוב, מעשים, מהלכים, לא דיבורים. היא עשתה ככה, אחר כך ככה, אחר כך אמרה ככה, ועשתה ככה וככה וככה. אני רק רוצה להעביר ולסייג משהו לגבי הפודקאסט הקודם, לגבי איך נמצאת הבעיה, אצלי או אצלה. הרי ברור שלכולנו יש בעיות, אף אחד לא חף מבעיות, תסביכים ומה לא. צריך שניים לטנגו, ובזוגיות נורמלית זה 50-50. אבל כשאנחנו מדברים פה על בעיה קלינית, כן? אנחנו מדברים פה על בעיה קלינית, בעיה פתולוגית של אחד מבני הזוג, שגורמים לכל הבלגן הרגשי שבו אנחנו נמצאים. הם פורטים על מיתרים כואבים והחידקים של הנפש שלנו, ובסופו של דבר זה מוביל אותנו להשתגע ולהתפוצץ על בן או בת הזוג שלנו. זה קרה לי עשרות פעמים, אם לא מאות אפילו, ותמיד נפלתי למלכותת הזו. ימנו מזה כמה שיותר. אני יודע שזה קשה, עד בלתי אפשרי. עכשיו, שראינו והבנו שלא הכל זה אנחנו, ושיש דפוסים מדהיגים שחוזרים על עצמם, אנחנו צריכים להבין מול מי אנחנו עומדים. בפודקאסט הבא נדבר על הסממנים והתכונות של בני זוג רעילים, וכיצד הם באים לידי ביטוי באינטראקציה שלנו איתם.